היי, שלום לכולכם, אני ג'ולי. היום אני רוצה לתת לכם עצה שתחסוך לכם הרבה כסף ועוגמת נפש. אז אם כבר החלטתם לעשות החלקת שיער ואתם עדיין מתלבטות או לא יודעות איך תיראה החלקה על כל השיער, אז העצה שלי אליכם היא פשוט ללכת למעצב השיער שלכם, לבקש ממנו הדגמה של החלקה שהוא בחר לכם, שיעשה אותה על חלק קטן מהשיער במקום שהוא מוסתר, כדי שתוכלו כבר להתרשם מהתוצאות. בסוף התהליך תוכלו לגעת בשיער, להתרשם מהמגע, מהרכות, מהברק. תוכלו לדעת אם ההחלקה שנבחרה היא באמת מתאימה לסוג השיער שלכם, ואם המעצב השיער שלכם עשה עבודה טובה. ההדגמה הזאת תחסוך לכם גם הרבה כסף, כי אם ההחלקה לא הצליחה או נגרם נזקים לשיער, אז זה נגרם רק בחלק קטן מהשיער ולא בכל השיער. אז העצה הזאת תחסוך לכם הרבה כאב ראש, כסף ועוגמת נפש, וככה תלכו על בטוח. ואם עדיין לא קיבלתם ממני את הסדרת סרטונים שמלמדת את כל הדברים שאת חייבת לדעת על החלקות שיער, את מוזמנת להירשם כאן בקישור מתחת לסרטון. אז שיהיה לכם יום נפלא, ואנחנו נתראה בסרטונים נוספים. אז ביי!